שלום, אנחנו נמצאים בחדר של הרב אליהו, ורוחו פה. אני רוצה לספר לכם שזכיתי, זכיתי, זכיתי, אני כל יום מודה להשם, שמי שחינך אותי בתור ילד, בתור נער, זה הרב והרבנית. אני אתן לכם כמה עצות ממה שלמדתי. אולי יעזרו לכם. אז לא נעים לספר, אבל בתור נער לא הייתי... בוא נאמר, יש הרבה דברים שהייתי עושה אותם אחרת היום. בלשון עדינה אני מספר לכם. כן, לצערנו. והדרך של שבה אבא ואימא חינכו אותנו הייתה דרך משלימה. אבא זה חינוך אחד, אמא זה חינוך אחר, ביחד זה... אבא זה חסד, רחמים. אני יכול לספור על יד אחת כמה הערות העיר לי בחיים. יד אחת. זהו. אמא קצת יותר, אבל כן, הכרחי, מישהו צריך לאזן, כן, את החסד והרחמים. אבל היום אני אומר, הלוואי, הלוואי ואני אזכה גם לחנך כך את הילדים שלי, זאת אומרת היום. ככה אמרתי כשנולדו ילדיי, ראיתי כמה זה קשה. כמה זה קשה, כמה זה לא פשוט בכלל. אבל יש איזה פרק בספר הושע, שאני רוצה לקרוא בפניכם אותו, חלקו לכל הפחות, מאוד מעניין. יש פסוק אומר, כי נער ישראל ואוהביו, וממצרים קראתי לבני. זה פרק שלם, שבו הושע מתאר שקראתי לעם ישראל ממצרים, הוצאתי אותם, אבל הם עושים עגל, לבעלים יזבחו ולפסילים יקטרון, ולא זרקתי אותם, ואנוכי תרגלתי לאפרים, ככם על זרועותיו, הרמתי אותם, ככה. ולפעמים קצת, ולא ידעו כי רפאתים. זה לא היה פשוט. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אהבתי אותם. איזו אהבה. כמו שלוקחים עד על הזרועותם, על הזרועות. למרות שהם לבעלים יזבחו, לפסילים יקטרון. בחבלי אדם המשכם באבותות אהבה. ויהיה להם כמרימי עול על יחייהם, ואת אליו אוכיל, לאט לאט אני מושך אותם, באבותות אהבה. כן? הם רצו לחזור לארץ מצרים, לשוב לארץ מצרים, ואשור מלכו, כי מיינו לשוב. ואל על יקראו, יחד לא ירומם. לא יקרא לכם את כל הפרק. סוף הפרק. הוא פרק שמאוד מחזק, שהנביא אומר לעם ישראל, דעו לכם, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. כי הוא ישאג, הקדוש ברוך הוא ישאג והבנים ילכו אחריו. תהליך מדהים שאומר אותו הנביא, הוא מתאר איך מחנכים את עם ישראל. יש מפרשים, על הפסוק, כי נער ישראל, למרות שהוא נער, כאילו מתנער ונהג בנערות, אוהביו, אבל ראיתי איזו שיחה של הרבי מחב"ד, הוא כותב בשם המדרש, בגלל שהוא נער אני אוהב אותו. למה בגלל שהוא נער אני אוהב אותו? הרי נער זה ביטוי של התנערות. כי זה ברור, נגיד כך, ברור לקדוש ברוך הוא, שהם צריכים לא להיות באופן של הר כגיגית כל החיים. הם צריכים להביא לידי ביטוי את העצמיות שלהם, שהיא חלק אלוהו ממעל. ויש לכל בן את האופי המיוחד שלו, ולכל בת האופי המיוחד שלה. והוא צריך לבוא לידי ביטוי, שזה האות שלו בתורה, וזה האות שלה בתורה. וזה השליחות שלו, וזה השליחות שלה, וזה שליחות אחרת מהשליחות שלנו. עם זאת, צריך למשוך אותם באהבה, זאת אהבה. לא לתת להם להתפרע, חלילה.
כן לכוון אותם, כן להדריך אותם, כן להוליך אותם. ובסוף, אחרי השם ילכו כי אריה ישאג. אם עושים את זה בצורה הנכונה, בעבותות אהבה, ואת אליו אוכיל, לאט לאט, מושכים אותם, מושכים אותם, מושכים אותם, בסוף הם עם כל הכוחות, כמו אריה ישאג, הולכים אחרי השם יתברך. אני מספר את זה לא כפירוש למה שכתוב בספר הושע, אלא כתיאור של מה שעבר עלינו בחיים. ואנחנו מודים להשם יום יום, ואני משתף אתכם עם זה, כי גם אתם הורים, וגם אתם מתמודדים, לא פעם, עם שאלות לא פשוטות, של איך מחנכים, ואיך מובילים ילדים. ואני זכיתי למחנכים הטובים שבדור, ואני נתן לכם במתנה את כל המתנה שקיבלתי, מעביר לכם אותה. העברתי אותה לילדים שלי, הראיתי להם איך אבא ואמא חינכו, וזה עבד. אומר לכם, זה עבד, אני גאה בילדים שלי. ואני נתן לזה גם לכם מתנה. תשתמשו בזה ותצליחו, ותראו ברכה מהילדים שלכם, הכי טובים שבעולם. בהצלחה.